בהרחבה, ואני קודם כל רוצה לשמוע את התגובה שלכם, חברת הכנסת ברקו וחבר הכנסת אייל בן ראובן. אתה גם חבר בוועדת האתיקה של הכנסת, שלשם יגיעו או כבר הגיעו תלונות על באסל רטאס תחילה. אבל אלייך, מה את אומרת על המשט הזה? אני אומרת שזו הפעם הראשונה שאני רואה שבחברה הערבית אישה פרצה את, מיס מרמרה פרצה את הדרך לרטאס, שאגב זה צולל בערבית. אני חושבת שיש כאן שקר גס, כי אין היום שום בעיה, נכנסות 800 מסעיות ביום, בטח לא צריכים את תרופות הפגות תוקף שהם מביאים בדרך כלל עם הספינות האלה. מדובר בספינות דייגים קטנות, פחות מיאכטות, 5 ספינות מהסוג הזה, שמנסות לפרוץ את הסגר הימי כדי להכניס אמל"ח. טוב, אין פה לא כנראה משהו איזה. עכשיו, הוא רוצה ללכת בדרכו של עזמי בשארה, קרוב משפחתו. זו הדרך שהוא הולך בה. בעצם לעבוד נגד הדרך היא בעצם להטריס ולעמוד נגד המדינה, במיוחד שגם ועדה של האום קבעה שהסגר הזה הוא חוקי, ועדת פלמר. אין שום בעיה עם הסגר של המרמרה. אנחנו יודעים שגם כשהיה את המרמרה לפני 5 שנים, הם הבריחו בלי סוף דברים מכיוון מצרים במנהרות, ולא הייתה שום בעיה להכניס דברים. זה היה פשוט אקט נגד מדינת ישראל. אבל זה מתחיל כמו בדיחה. זה נזירה, ספרדי, טוניסאית ורטס, כולם ביחד על ספינת אהבה. ככה זה נראה, זה בערך האוכלוסייה שתהיה שם. טוב, אבל כרגע המאבק נראה כמו יותר, כמו מאבק תקשורתי יותר מאשר מאבק, ברור שזה מאבק תקשורתי. מאבק צבאי, נגיד, בלב ים מול אותה ספינה או מה שזה לא יהיה. תראי, הם מחפשים את המטבע מתחת לפנס. הלו, זה ברור שאין כאן שום כוונה להגיש איזשהו סיוע. יש כאן איזושהי צביעות מסוימת גם מצד העולם. כיוון שבעקבותיה יגיעו ספינות עם הברחה של אמל"ח. שעצרנו כבר כמה כאלה בדרך. לא, אבל ראינו את כל הספינות האלה שהגיעו. כמו שאת אומרת, נזירה ומי עוד. אני אגב הייתי מכניסה אותם לעזה ואומרת להם, עכשיו תמצאו את הדרך לצאת. זו כנראה הדרך הייתה לעשות. פעם אחת ולתמיד להגיד להם, אתם רוצים להגיע לשם? בבקשה, רטס, אתה יכול לשבת יחד עם הניה, לפתוח שולחן, אין שום בעיה, זה מה שאתה רוצה, ככה אתה רואה את עצמך פועל כחבר כנסת במדינת ישראל, תפדל. מה אתה אומר? אני אתייחס למשט ולא לגבי חבר הכנסת, כי אני חבר בוועדת האתיקה ולכן אני מנוע כרגע אנחנו מן הסתם אנחנו מן הסתם, היות והגיעה תלונה, אז אני מניח שאנחנו נדון כמו בכל תלונה. אבל לא שואלת אותך לדיון של בוועדת האתיקה, אני שואלת אותך לגבי המשט עצמו וגם לגבי השתתפותו של חבר כנסת על המשט. אז לגבי המשט אני אומר ככה, זה שימוש כמעט הייתי קורא לזה ציני, בכלי נשק. זה כלי נשק, בסופו של דבר, שהנפיצות שלו היא גדולה מן הטעם שמראש הם הולכים להתחכך עם החוק. כלומר, עם דבר שהם יודעים שהוא אסור מבחינת החוק הבינלאומי. הם הולכים להתחכך איתו. ולכן יש פה נפיצות. וחבל מאוד, ואני קורא מפה ומכל מיני מקומות אחרים. יש פה שותפים בינלאומיים רבים שמשתתפים בתוך החבילה הזאת, ולכן זה דבר שמן הסתם הוא לא יעשה, ומדינת ישראל אבל במה שונה הדבר הזה, ואני יכול להיות שהשוואה הזאת תקומם כמה וכמה אנשים, במה שונה המעשה של באסל רטאס מחברי כנסת אחרים שמתחככים עם החוק בכל מיני נקודות זמן כשהם רוצים להטריס כנגד הממשלה. אם זה בכל הנוגע למשל לחרם, שהיו כאן חברי כנסת שישבו באולפן הזה וקראו להחרים את ההתנחלויות, וזה הרי עומד בניגוד לחוק. ואם זה כאלה שעלו להר הבית גם בזמנים שלא הותר נגיד ליהודים לעלות להר הבית, והם רצו לבדוק את הגבולות, את גבולות חופש הביטוי והסבלנות של המשטרה. הרי יש סיטואציות שחברי כנסת חושבים שהם רוצים להטריס כנגד מדיניות, הרי לא חלק מהממשלה. נהרגו אנשים, בפעם הקודמת נהרגו אנשים. זה אומר שגם הפעם זה יקרה? בגלל, קודם כל אי אפשר לדעת. ברגע שיש אייל כאן אלוף במילואים, הוא יכול להגיד לך, ברגע שיש מבצע צבאי, אנחנו לא יודעים איך זה ייגמר. גם אז אמרו שאין שום דבר על המרמרה, הם לא אלימים, הם זה משט של שלום, את הסיפורים האלה אנחנו שמענו, ויש לנו את דרור פיילר עם האנרגיות המטורפות שלו, כי אחרת מי היה יודע שהוא אומן בכלל, עם מיצגי הדם שלו, שאנחנו מכירים אותם מקרוב,
לפני 10 שנים הוא עשה מייצג על הנדי ג'רדאט, שהתפוצצה במסעדת מקסים. אבל זה אותם אנשים כל הזמן סביב העניין הזה. האם התגובות של המערכת הפוליטית, התגובות הכל כך אמוציונליות של המערכת הפוליטית, כלפי האירוע הזה, זה לא מעצים אותו הרבה מעל ומעבר למשקלו האמיתי? זה ברור, יש בזה צדק במה שאת אומרת. אבל תשמעי, שבוע שעבר, חברי הכנסת מהרשימה המשותפת, מתוך המליאה, ברחו אסיר ביטחוני, ניהלו את השיחה מתוך המליאה עם אסיר ביטחוני, עם טרוריסט. האם את מעלה על דעתך שמישהו בקונגרס היה מעיז לדבר עם אסיר של אל-קאידה? דיברו אליו מעל הדוכן, זה לא שניהלו איתו שיחת טלפון תוך כדי דיון במליאה, בסדר? פנו אליו, העבירו מסרים. יש כאן משהו שהוא לא תקין, אני חושבת שצריך קודם כל, המשט הזה הוא בלתי חוקי, ואני מניחה שככה ינהגו עם המשט הבלתי חוקי הזה. זה לא בגלל שאכפת להביא את... אבל זה נעשה פעם אחר פעם, כמו שירון ציין, עם לסירות מסוימת. הייתה רגיעה מסוימת. זה פשוט לא קיבל בולטות תקשורתית, אבל זה קרה בשנים האחרונות, גם אחרי המאמרה. הכל מתפוצץ מסביב, יש 11 מיליון פליטים. הם יכלו ללכת עם המשט ההזוי הזה לתקיה, לתרטוס, אין שום בעיה, שיגיעו להרי החוף של סוריה, בטוח זקוקים להם מאוד, לפחות מבחינה תקשורתית. מי שם עליהם? מי מסתכל עליהם בכלל? על האנשים שם שנשחטים ונדבחים יום יום. שאלה שלא מתמקד רגע אם באמת מה יש על הספינות האלה ועד כמה ציוד ההומניטרי הזה נחוץ והאם ישראל לא מאפשרת להם... אין עליהם כלום. אוקיי, אז אני שואלת למה, אם אין עליהם כלום, אז כנראה שגם אין עליהם ממלח. כלומר, לא צריך לדאוג מהעניין הזה. אמרת. את רואה נשק? לא, מבחינת מים מעבירים לעזה. זה ספינות דייגים קטנות, אין להם יכולת להעביר מיטה. אגב, הרשימה המשותפת שקודם ראינו תמונה מהחדר של ה-CIA, החליטה להוציא את כלי התקשורת ולא מאפשרת לשמוע את הדברים של איימן עודה, ואולי, אני לא יודעת מה הוא אמר להם בתוך החדר, אולי אנחנו נשמע אחר כך מהכתבים שלנו דיווח על מה שהיה שם, אבל יכול להיות שזאת התגובה שצריך לנקוט בה, כלומר, דווקא להנמיך את הלהבות, דווקא לא להעצים את הדיון ולהבליט אותו. אבל מה עם החיילים שצריכים לקבל את המשט הזה? מה עם חיילי השייטת? אני ראיתי חיילים שקפצו ללב ים עם בטן פתוחה לגמרי. מסיפור של המרמרה, אתה זוכר את זה. רגע, לפני שאני מאפשרת לך להשיב לעניין הזה, ירון אברהם חוזר אלינו. ירון, כן, אורית, מה קורה שם בפנים? אני לא יודע אם הצלחתם לראות, אנחנו ניסינו לשאול את חבר הכנסת איימן עודה שאלה לגבי המשט, גם אנחנו שם את המיקרופונים, הוא הזיז כן, את המיקרופון. כן, אנחנו ראינו, זה היה בשידור חי, כן. מי שיענה או ידבר בשם עשייה הוא חבר הכנסת מסעוד רנאים, שנמצא איתנו. שלום לך, אדוני. שלום לך ואלי את כולם. אז בוא נתחיל בשאלה, למה? למה באסל רטס צריך עכשיו לעלות על המטס ולעורר את הפרובוקציה הזאת? התחילה נכון, זאת בחירתו האישית של חבר הכנסת באסל גטאס, אבל אני חושב שזכותו וזכות של כל אחד מאיתנו כבן העם הערבי הפלסטיני לעורר את תשומת העולם כולו על הסבל בגלל המצור על עזה, על הסבל של 1.5 מיליון או 2 מיליון אנשים שנה שסובלים מעוני, מרעב בגלל המצור הזה. אני חושב זאת שאלה שהיא אנושית, הומניטרית, ממדרגה ראשונה, וזכותו ולגיטימי של כל נבחר ציבור להשתתף בדבר כזה שהוא חושב שהוא כלי אפקטיבי להעלות את הנושא. גם אתה היית רוצה לצאת... אני אדבר איתך על זה שהוא חבר כנסת ומה הבעייתיות בזה, אבל אני רוצה לשאול אותך, לפני שבוע היה כאן הרמטכ"ל בוועדת חוץ וביטחון, ואמר... העברה של סחורות הומניטריות לעזה מתבצעת על בסיס יומיומי כמעט שעתי. אתם מדברים על מצור, בוא תראה מה קורה מכיוון מצרים ולא מה קורה ביחסים שבין ישראל לעזה. אז אני חוזר על השאלה, מה הסיבה האמיתית אם בסופו של דבר ישראל מעבירה תרופות, אוכל, סיוע הומניטרי לעזה? אם המצור איננו, אז למה במסע ומתן אחרי צוק איתן בקהיר, ישראל העלתה את הנושא הזה להסיר את המצור מעל עזה ולבנות בעזה שול מינה? נמל. כן, נמל, ולבנות נמל בעזה. אני חושב שגם ישראל בשיחות האלה היא מודעה שיש מצור שם. המצור הוא עודנו. אם מצרים עושה גם מצור ולא פותחת את המעברים, זה לא מצדיק שישראל גם עושה את המצור מצידה. חבר הכנסת גנאים, אני רוצה לשאול אם אתה... לא שומע טוב. אז אולי ישפרו לך את איכות השמיעה. האם גם אתה חושב שאתה רוצה להשתתף במשט כזה?
עוד פעם, לא שמעתי. אני שואלת אם יש לך כוונה להשתתף. נורית, הוא לא שומע אותך, אני אנסה להעביר לו את השאלה. האם גם אתה תרצה להשתתף במשט דומה? אני חושב אם הוא משט דומה, שהוא משט לשלום, למשימה הומניטרית כזו, אני גם אשתתף. אני לא חושב, אני לא יודע למה כל משט הוא שלילי, בגלל מה שקרה במרמרה. אני חושב שמטרתו היא הומניטרית ונעלם מדרגה ראשונה, וגם אני כפוליטיקאי גם צריך לעזור לאנשים כדי להסיר וכדי להתפטר מסבלם. אתה יודע, יושבת פה חברת הכנסת ענת ברקו, והיא אומרת, אם אתם כל כך דואגים לפלסטינים, אז שהמשט הזה או אחרים כדוגמתו ישוטו לחופי סוריה ויעניקו סיוע לפליטים, למיליוני פליטים שנמצאים... חברת הכנסת ברקו לא יודע... במצב הרבה יותר קשה מאשר תושבי עזה. אל ירמוק, רוב האל ירמוק, פלסטינים. בסדר, אז תני לי לחדש לה. צאצאי הפליטים, למה אתם לא עוזרים להם? היא לא יודעת, היא לא יודעת שאנחנו אוספים תרומות ואספנו תרומות לכל הפליטים מסוריה שהיו בירדן ובטורקיה, מי אסף תרומות? אפילו בתימן. אנחנו אוספים, אנחנו עוזרים בכל מקום שאנחנו יכולים לעזור. אל לעשות ככה עכשיו, להסיט את הדעה מעל מה שקורה בעזה. אנחנו עושים גם את החובה שלנו כלפי האחים שלנו בסוריה, בירדן ובכל מקום שהם נזקקים. אז למה לא שהמשט הזה אחר כבוד ישות לאשדוד? והרי משם יש מסעיות שמעבירות את כל הציוד ההומניטרי האפשרי לתוך עזה. אם מה שחשוב כרגע זה סיוע הומניטרי לתושבי עזה. זה סיוע רפואי והומניטרי. כן. אני חושב את הסימבוליקה בנושא הוא חשוב מאוד, היא כדי להעלות את הנושא של המצור על עזה. אז זה מאבק תקשורתי, זה לא באמת מאבק הומניטרי. לכל העולם ולכולם, כדי שבאמת יבוא הזמן ויוסר המצור הזה. אז מה שאתה אומר שזה מאבק תקשורתי, זה כלל וכלל לא מאבק הומניטרי, משום שאת גם אתה יודע שציוד הומניטרי כן נכנס לתוך עזה. תראי. אנחנו כחברי כנסת הערבים כל יום עושים הרבה דברים למען האזרחים שלנו בתוך ישראל. אם זה בחינוך, אם זה בתשתיות, כל הדברים האלה. התקשורת לא התנפלה עלינו כמו שמתנפלים היום. אז כנראה שזה עובד. אם אתה רוצה לעורר את העולם על נושא מסוים, אז תעשה משט ותעורר את כולם. כן. טוב, אנחנו נסתפק בדברים לחבר הכנסת מסעוד גנאים. תודה רבה לך וגם לירון אברהם. עוד נחזור אליך, ירון. אתה רצית להעיר משהו. אני רוצה לומר ככה, הפגיעה, המשט הזה, כמו משטים אחרים, אבל זה בפרט, הוא פגיעה ברצון של מדינת ישראל, שאני חושב, אני מדבר עליו, ואני מתייחס לשיקום של עזה כאחד מכלי הנשק היותר אפקטיביים היום שלנו, על מנת להרחיק את האימות הבא וכו'. משט כזה, ואנחנו רואים פה מסביב את התמונות של מה שהוא יכול לגרום, ובדרך שמשהו מתקיים, ואני חושב שהוא אמר את זה בצורה פשוטה מאוד, העניין הוא לא הומניטרי, העניין הוא לא זה, העניין הוא לעשות רעש, ולפרק ולהפריע למאמצים היום, שכן, הרמטכ"ל אמר את זה פה בשבוע שעבר. מדינת ישראל היום, יש בה, אני לפחות מרגיש, רוח של כוונה כן לעזור בשיקום עזה, המשט הזה בשום אופן לא תורם לעניין. אבל כרגע אנחנו במאבק על התודעה, ומבחינת המאבק על התודעה, מדינת ישראל מתקוממת נגד ההשתתפות של באסל רטאס על הספינה הזאת שיוצאת בדרכה לעזה, ותגיע או לא תגיע, ואיך יעצרו אותה בדרך אנחנו עוד לא יודעים, ובו ביום גם מתפרסם, היום, ממש בשעה הזאת, ברגעים זה אלה, זה הכל ביחד, זה לא במתקרב. מתפרסם דוח זכויות האדם. זה ה-BDS, וזה הדוח על צוק איתן, וזה המשט. זה בליץ תקשורתי על מדינת ישראל, זה חלק מה-BDS, זה חלק מהדלגיטימציה, וצר לי שחבר כנסת רטס לא, למשל, הולך ומציל נוצרים שנשחטים בכל המרחב הזה. כן, אנחנו נספק בדברים. שזה גם משהו שהוא יכול היה לעשות, או לפחות להביא לתודעה, כמו שהוא אומר. ענת ברקו, תודה רבה לך.